חברים, שלום לכולם, אנחנו נכנסים למפגש הרביעי בקורס תיאוריות למידה ותפיסות שגויות, והיום אנחנו נדבר על עוד תיאוריה שעוסקת בטבען של התפיסות השגויות שאנחנו רואים אה, בקרב תלמידינו, והפעם אנחנו נדבר על גישה קצת שונה ממה שדיברנו עליו עד עכשיו, וגיבור השיעור שלנו היום הוא אנדריאה דיססה. האמת היא שכבר דיברנו עליו, הזכרנו אותו, כן? שוב אני מזכיר, במפגשים הקודמים אנחנו התייחסנו לתפיסות השגויות, לידע הקודם של תלמיד שיש לו לפני הלמידה כסוג של תיאוריה מדעית אלטרנטיבית, אוקיי? תיאוריה מדעית שגויה, אבל כן תיאוריה על כל מאפייניה. כלומר, אכן התייחסנו לידע הזה כאיזשהו מודל רציף, מודל מנטלי מה שנקרא, כן? מודל מנטלי שלם, רציף, יש לו מעמד של תיאוריה, אפשר לעשות ניבויים, אפשר לחקור אותו וכך הלאה. עכשיו, אנדריאה דיססה, הבחור הזה משמאל, יש לו גישה אחרת. והוא אומר ככה, הוא בא קודם כל, הוא בא ואומר, תשמעו חברים, על פי הקונסטרוקטיביזם, כפי שלמדנו, הידע החדש הוא פונקציה של הידע הקודם, בסיס ומסנן. נכון, דיברנו על זה. שידע קודם זה בסיס, מסנן ונתב, עוד שכחתי לכתוב פה, כן, כל המילים היפות, אבל הידע הקודם כן קובע כיצד הידע החדש יירשם ומה יהיה התוצר הסופי של תהליך הלמידה. זה מה שקורה פה. אבל אז הוא שואל, אוקיי, אבל כיצד יכול להיות שגוף ידע נכון אצל תלמיד, כן, איזשהו מודל נכון, תיאוריה נכונה, נבנה על בסיס לא נכון, אוקיי? יש כאן איזה סוג של סתירה לוגית, כן? יש לי בסיס לא נכון, שהוא אגב לא נמחק, לא נגנז, לא, לא הולך לאיבוד, וכן, כי דיברנו על זה שמידע במוח הרי הוא לא נמחק, כי בן אדם כשהוא לומד, או בכלל כל יצור חי כשהוא לומד, המוח שלו משנה את צורתו באופן פיזי, יש שם שינויים פיזיים במוח, לכן המידע שם לא נמחק, מה שכן יכולים להתפרק קשרים נוירוניים לאזור שבו הידע הזה רשום, אבל הידע לא נמחק אף פעם, ולכן זאת שאלה מאוד מהותית, אקוטית הייתי אומר, כן? כיצד אנחנו מקבלים מודל נכון, גוף ידע נכון, בסיס שהוא שגוי. ואז דיססה מציע את הדבר הבא. הוא טוען שהידע הנאיבי מורכב מפיסות מידע או ידע קטנות שנקראות פיפרימס, תכף נגדיר מה זה פיפרים, לא קשורות אחת לשנייה. כל פיסת ידע, אבל מקורה בהתנסות, ולכן היא נכונה לכשעצמה. אוקיי, כלומר הידע שלנו מורכב מחתיכות קטנות כאלה, אבל כל מקורה של כל חתיכה הוא בניסוי, בהתנסות עם העולם הפיזי, וזה חשוב. עכשיו, מה זה פיפרימס בשפה של דיססה? פיפרימס, המשמעות של זה phenomenological primitives, גם קשה לי לבטא את המילה. phenomenological זה מלשון פנומנה, כלומר תופעה, כלומר הדבר הזה אומר שהיחידות ידע הקטנות האלה מושרשות בהכרח בהתנסות או ניסיון יומיומי. פיפרים הוא פיסת ידע המבוססת על תופעה מסוימת אשר מסבירה ומצדיקה סוג שלם של תופעות. ככה הוא מגדיר את זה. כלומר, לצורך העניין, אני התנסיתי בכך שאני מרים דלי עם מים, והוא כבד, אני מרים דלי בלי מים, הוא קל, אז אוקיי, אני כבר לומד מה זה משקל, למשל, ככל שיש יותר מים בדלי, הוא יותר כבד. זה סוג של פיפרים. עכשיו, למה, אז בפי טיפלנו, פנומנולוג'יקל, כלומר מושרש בניסוי. מה זה פרימיטיב? פרימיטיב זה אומר ראשוני, כן? פרימיטיבי, לא פרימיטיבי ברמה של פשוט ואיקס, לא. פרימיטיב, המשמעות שמשהו שהוא ראשוני, נראה ברור ומובן מאליו. פיפרימס
מהווים תיאורים פרימיטיביים שמסבירים תופעות. כלומר, יש לי איזושהי חשיפת התנסות קטנה עם העולם, נוצר פיפרים שהוא סוג של הסבר לתופעות כן, מהשורה הזאת. עכשיו, טעות בחשיבה נובעת מהפעלה של פיפרימס בסיטואציות לא מתאימות. כי מה הרעיון של דיססה בעצם? ותכף נרחיב על זה, כן, בשקפים הבאים. פיפרים, כל פיפרים הוא נכון לכשעצמו, כי הוא מבוסס על ניסוי, וניסוי זה עובדה, אין מה לעשות, אוקיי? אז פיפרים הוא נכון, אבל אם אנחנו נפעיל אותו בסיטואציה שלא מתאימה, בקונטקסט שלא מתאים, נקבל טעות בחשיבה. עכשיו, מה זה חשיבות של קונטקסט? כמו שאמרנו, פיפרינס הם אבני הבניין של הידע. ומה שאמרתי כרגע, כן חבר'ה, אני שוב, זה מאוד חשוב, אני מקריא מהשקף כי זה באמת חשוב. כל פיפרים נכון לכשעצמו בסיטואציה שבה פיסת הידע נוצרה כתוצאה מהתנסות פיזית. וזה מה שאמרנו, אוקיי? פיפרים מבוסס על ניסוי. אגב, צריך להבדיל פה מבוסניאדו, שאצלה פיפרים, איך שהיא הגדירה אותו, זה היה דווקא תוצר של כישלון בלהתמודד עם תופעה חדשה, כלומר איזושהי פיסת ידע שהיא לא קשורה לשום מקום, איפשהו שם נמצאת במוח, כן, אבל לא קשורה, לא נכנסת לסכמה. והטעות, אני חוזר ואומר, הטעות לפי דיססה, טעות בחשיבה, זה כשאני לוקח פיפרים שהוא נכון לפני עצמו, אבל מפעיל אותו בסיטואציה שלא מתאימה. ומה שעוד דיססה אומר, וזה גם חשוב, שהפיפרים שנבחר להשתמש בו, תלוי חזק בקונטקסט של הבעיה, אוקיי? ממש בצורת הבעיה, בסיפור שם. עכשיו, מה זה אומר? הנה לכם דוגמה על מאמר שנכתב, זה מאמר יחסית ישן, 1996, כן, עכשיו, אחר כך דיססה ניתח את הנתונים של המאמר, כן, אבל הרעיון שם הוא כזה. בקיצר, ביקשו מהתלמידים לנתח שתי מערכות פיזיקליות, האחת מהן זה מטוטלת, כלומר לקחת משקולת לתולות על חבל ולנדנד, מטוטלת רגילה, והמערכת השנייה, אומנית קרקס או אומן קרקס שמתנדנד על טרפז. עכשיו, מי שיודע פיזיקה, מישהו כבר כן יודע מדעים, מבין ששתי המערכות הן פחות או יותר זהות, אוקיי? החוקים זה אותם חוקים, זה לא משנה אם המטוטלת שלי זה סתם כדור על חבל, או בן אדם שתלוי על חבל, כן, תלוי על טרפז. זו אותה מטוטלת. חוקי הפיזיקה הם אותם חוקי פיזיקה. אבל, למרבה הפלא, רק 20% מהמשתתפים פיתחו ניבויים פיזיקליים זהים בשתי הסיטואציות. תשובותיהם של 80% הושפעו חזק מהקונטקסט, כלומר, אנשים, תלמידים, לא הבינו את הנקודה שמטוטלת ואומנית על טרפז זה אותו דבר, אותה מערכת פיזיקלית, כלומר, אומנית הייתה שונה, למה? כי קונטקסט שונה, כי סיפור שונה, כי זה נראה אחרת. עכשיו, בקבוצה אחרת, כאשר נאמר לתלמידים במיוחד שהסיטואציות זהות באופן עקרוני, אחוז העונים, נכון, עלה ל-31% בלבד. כלומר, שוב, המסקנה של דיססה, שהקונטקסט משפיע על השימוש במושגים מדעיים. הווה אומר, אגב, כן, שלא כל מה שאנחנו לומדים באופן תיאורטי, ואנחנו עוד נדבר על זה בהמשך הקורס, כן, אנחנו יודעים להפעיל בסיטואציות אמיתיות, וזה אחד מתחומי המחקר שלי שמאוד מאוד ככה בוער ופעמים רבות כואב, כשאני רואה תלמידים, סטודנטים, כן, אני מלמד במכללות, באוניברסיטאות, אז אני רואה סטודנטים טובים, חכמים, כן, זה לא, אני לא יכול להגיד שמדובר באנשים, כן, חלשים, כן, חזקים, אבל מה הבעיה? הבעיה היא הם מתקשים ליישם מושגים תיאורטיים, ידע תיאורטי שלמדו בקורס, בניתוח סיטואציות אמיתיות. זה בעיה. אוקיי, כמה דוגמאות של יישום של תורת דיססה, איך אנחנו מנתחים תפיסות שגויות. התפיסה הראשונה
אומר את הדבר הבא, יותר בקיץ על כדור הארץ, כי הוא קר יותר לשמש. לא, על כדור הארץ, כן, אבל חם יותר בקיץ, כי כדור הארץ יותר קרוב לשמש. כן? למה באמת קם בקיץ? כי אנחנו מתקרבים לשמש, אין מה לעשות. עכשיו, א' כל, כמובן, זו תפיסה שגויה. כדור הארץ אכן נע סביב השמש באליפסה, אבל הפרש המרחקים בין חורף לקיץ הוא קטן, והוא לא ייתן לנו את התוצאה הזאת, אלא שההסבר הוא אחר, אוקיי? ההסבר הנכון, ורגע אני אעצור את המצגת, ההסבר הוא אחר. כדור הארץ כשהוא מסתובב, הרי הוא מסתובב ביחס לשמש על ציר נטוי. פה השמש, האגרוף שלי זה השמש, כן? וכדור הארץ מסתובב ככה. הציר שלו נטוי, ביחס למישור הסיבוב של כדור הארץ סביב השמש. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שלפעמים, לא מה זה לפעמים, חצי מהשנה, כן, או כמה שיש שם, רבע, בקיץ בקיצר, פעם אחת החצי הצפוני של כדור הארץ מסובב בצורה כזאת ביחס לשמש, כך שקרני השמש פוגעות בקרקע בזווית ישרה, אוקיי? ואז זה חם. מתי הכי חם? למה חם בצהריים כשהשמש ממש מעלינו? כי אז קרני השמש פוגעות בזווית ישרה בקרקע. עכשיו, למה זה באמת קורה? כי תחשבו, תסלחו לי על דוגמה אלימה, אבל אלימות הרבה פעמים פותרת בעיות, שתדעו, כן? לא, חס וחלילה, אל תיקחו את זה כמובן ככלי חינוכי, אבל איזה מכה יותר חזקה? כשאני מביא מכה בצורה כזאת ליד, בזווית ישרה, או כשאני מביא מכה בזווית. כמובן שהמכה שמגיעה בזווית ישרה, במעונה, כן? לכן, בקיץ קרני השמש פוגעות בקרקע בזווית כמעט 90 מעלות. לא, אולי קצת יותר, קצת פחות, אבל כן בזווית שמתקרבת ל-90 מעלות, ואז הקרקע מתחמם וחם לנו בקיץ. לעומת זאת בחורף, בחצי הצפוני, כן? קרני השמש פוגעות בזווית, ולכן הן לא מצליחות לחמם את הקרקע, אוויר ליד הקרקע גם לא מתחמם, כתוצאה קר לנו. אותו דבר קורה במחצית השנייה של השנה, בחלק הדרומי של כדור הארץ, אוקיי? לכן שוב, הנקודה היא שחם בקיץ לא כי אנחנו קרובים יותר לשמש, אלא כי קרני השמש פוגעות בזווית קרובה ל-90 מעלות בפני כדור הארץ. אוקיי, עכשיו, הסברנו. שאלה, על מה מבוססת התפיסה השגויה הזאת? לפי דיססה, תשמעו, לתלמידים יש פיפרים מחיי יום-יום, התנסות. כשמתקרבים למקור של איזושהי תופעה, התופעה מתחזקת. למשל, כשמתקרבים לתנור חם יותר, כשמתקרבים לרמקול, הכל חזק יותר, כשמתקרבים למטבח, ריח האוכל חזק יותר. לכן, כשאני מתקרב לשמש, צריך להיות חם יותר, כן? כלומר, פיפרים שנוצר, השרשרת הלוגית שנוצרה, קרוב יותר, חזק יותר, וזה גם הופך הפוך, עובד הפוך. אם חזק יותר, אם חם יותר, זה אומר שאנחנו קרובים יותר לשמש. וזה פיפרים. עכשיו, הפיפרים הזה הוא נכון לכשעצמו, כי הוא נכון במקרה של תנור, הוא נכון במקרה של רמקול, הוא נכון במקרה של ריחות וכולי, אבל כאן הוא מופעל בסיטואציה שלא מתאימה, ולכן הוא יוצר טעות בחשיבה. עוד דוגמה לטעות בחשיבה, לתפיסה שגויה, נקראת maintaining agency, כן, עוד לך תגיד את זה, אין לי מבטא אנגלי. בעברית זה נקרא סוכן משמר. שוב, לא יודע מה השם הזה אומר, אבל הרעיון הוא כזה. הפיפרים הזה, התפיסה השגויה, כן, הפיפרים הזה מעורב בהבנה של גורם השומר על תנועה מתמשכת. למשל, הפיפרים הזה מסביר למה גוף שנמצא בתנועה צריך להפעיל עליו כוח, כן? מהירות קבועה, כוח קבוע. אם עכשיו
יש איזשהו גוף שנע במהירות קבועה, זה אומר שפועל לך כוח קבוע. זאת בדיוק התפיסה שהייתה נהוגה לפני ניוטון, כן? ודווקא החוק הראשון של ניוטון שובר אותה, כי הרי ניוטון לימד אותנו שדווקא אם לא מפעילים על גוף שום כוח, הוא ימשיך לנוע בקו ישר במהירות קבועה עד אינסוף. כוח דווקא משנה מהירות. וכאן הפיפרים הזה, מה הוא אומר? שבאמת חייבים פעולה של כוח לאורך זמן על מנת לשמור על תנועה מתמשכת. עכשיו, ברור שזאת טעות, דיברנו על זה. אבל על מה מבוסס הפיפרים? האם הפיפרים הזה עצמו, פיסת הידע הקטנה הזאת, שאומרת שצריך להפעיל כוח על מנת לשמר תנועה, האם הפיפרים הזה אכן שגוי? לא ולא. למשל, יש לי התנסות יומיומית בסופרסל, כשאני דוחף עגלה, אני צריך להפעיל כוח קבוע על מנת שהעגלה תנוע במהירות קבועה. רק מה הקטע? אני שוכח שבעגלה, מלבד הכוח שלי, יש כוח חיכוך במסביב, בצירים של הגלגלים. ואז אני באמת צריך להפעיל כוח קבוע בשביל להתגבר על כוח החיכוך, וליצור מצב של סכום כוחות על העגלה 0, ואז העגלה באמת ממשיכה לנוע במהירות קבועה. כנ"ל לגבי רכב, כי גם ברכב יש מלא חיכוכים במערכת. או מכונית צעצוע, כן, שאני מושך או דוחף אותה, כנ"ל יש שם חיכוכים, ולכן אני חייב להפעיל כוח. ולכן הפיפרים הזה לכשעצמו הוא נכון, רק מה הבעיה? הוא מיושם בסיטואציה לא מתמטית, שבכלל אין כוחות שפועלים על הגוף. עכשיו, מהו שינוי מושגי לפי דיססה? וכאן יש שקף, אני מתנצל, השקף עמוס, אבל כן צריך לקרוא כאן כל מילה. עכשיו זה יהיה טיפה משעמם, סורי. דיססה אומר כך, וזה ציטוט אגב ממאמר של מאייר, עוד חוקר או חוקרת שהרבה מאוד ככה מצטט את דיססה, אבל בכל מקרה התורה אומרת ככה, הלומד מארגן שברים רבים של ידע נאיבי לתוך ייצוג מנטלי מובנה של מערכת מורכבת. זוכרים את הסכמות של פיאז'ה? אז זה אותה גברת בשינוי הדרך. הלמידה כרוכה בבניית מערכת ידע מורכבת, וזה נקרא באנגלית Complex Knowledge System, אם זה מעניין מישהו, שבנויה ממספר רב של אלמנטים קונספטואליים, הבנתיים, כן? שונים, המשתנים ומשולבים בדרכים שונות, כגון רמות שונות מערכות ותת מערכות. לומדים על מארגני ידע השואפים לבנות קשרים בין האלמנטים השונים בבסיס הידע שלהם. חברים, בגדול, זה אותה גברת בשינוי הדרך של מה שדיברנו. הלמידה על פי פיאז'ה, ארגון ידע בסכמות, התאמה והטמעה, כאשר בהטמעה אנחנו מטמיעים מושג חדש בסכמה קיימת, בהתאמה אנחנו בונים סכמה חדשה, וזה אותו דבר לפי פיאז'ה, כנ"ל תורת הקטגוריות של צ'י וווסניאדו, רק שלפי דיססה בן אדם לא בא עם קטגוריות מוכנות, כן? הוא בונה אותם, את מערכת הקטגוריות תוך כדי למידה. אבל הרעיון, אותו רעיון של קונסטרוקטיביזם קלאסי, פשוט טיפה במושגים אחרים. תהליך השינוי המושגי מתבסס על ארגון מחדש של הידע, גבירותיי ורבותיי, קונסטרוקטיביזם קלאסי. לומדים מתחילים עם ידע אינטואיטיבי, אוסף של פיפרימס, אגב עוד מילה חכמה ידע אינטואיטיבי, זה אומר ידע כזה שהוא לא, שוב, לא דורש הסבר, כן, ידע ראשוני זה. האינטואיציה זה איזשהו ידע אוטומטי כזה, כן, תגובה אוטומטית, כמו גירוי ותגובה של פבלוב, אז זה, משהו מאוד מאוד אוטומטי. עכשיו, לדוגמה, הרעיון שגוף בתנועה דורש הפעלת כוח על מנת להישאר בתנועה, במהלך הלמידה התלמידים נחשפים לחוק הראשון של ניוטון, כלומר היה לי פיפרים במוח שמהירות קבועה דורשת כוח קבוע, אבל אני נחשף לחוק הראשון של ניוטון, סימטריה של המרחב, וזה על זה גם אני מבטיח, אם אני אספיק אני אדבר קצת על תורת הסימטריות, אתם לא צריכים את זה לבית ספר יסודי, אבל בעיניי לפחות זה מרתק. ועוד רעיונות מתקדמים שמשולבים במערכת הסברים מורכבות יותר. פיסות הידע כבר לא מתפקדות כהסברים מבודדים שלא קשורים אחד לשני, אלא הופכים להיות חלק ממערכת גדולה יותר. פיפרי מהווה עתה מקרה פרטי במערכת מורכבת של עיקרון מדעי, כלומר למדנו לפי חוק שני שכוח יוצר תאוצה, החוק הראשון של ניוטון זה מקרה פרטי שאומר שכאשר סכום הכוחות על הגוף שווה 0, אז
אין תאוצה והמהירות קבועה, זהו. הפיפרים שיש לנו במוח, שמהירות קבועה דורשת כוח קבוע, זה מקרה פרטי שאומר כן, כשיש לי כמה כוחות על הגוף, למשל פועל כוח חיכוך, אז אני כן צריך להפעיל כוח קבוע שיתנגד לחיכוך, יבטל אותו, ואז מהירות קבועה, תאוצה אפס. ולכן המנגנון המונח ביסוד השינוי המושגי הוא בעצם תהליך מורכב של אינטגרציה וארגון מחדש. טוב, חוזרים לקונסטרוקטיביזם הקלאסי. אך גם כאן ידע קודם מהווה את הבסיס לשינוי קונספטואלי מושגי הכוונה, כן? ידע קודם מאפשר שינוי מושגי הכולל ארגון מחדש של פיסות ידע קיימות. כלומר, הפיפרס האלה, כן, הם משפיעים על חשיבה, אין ספק. וברגע שיש לך תפיסה שגויה, קשה לשנות אותה. עדיין, כן, עדיין יש התנגדות של מוח לשינויים. כך שאין פה כל כך חדשות טובות, רק שדיססה פשוט נותן לנו זווית הסתכלות אחרת על התופעה. עכשיו, כאן יש עוד דקות שאני צריך לדבר עליה, והיא כזאת. דיססה אומר שכמות הפיפרינס באוכלוסייה היא בלתי מוגבלת, כן? כי כל בן אדם בעצם יוצר לעצמו מגוון של פיפרינס כשהוא לומד, כשהוא מתנסה וזה וזה, אז בעצם כשאני לוקח אוכלוסייה, כמות התפיסות, לצורך העניין, כמות התפיסות השגויות במדגם של אוכלוסייה יכול להיות מאוד גדול, כמעט אינסופי. אבל, כן, ויש לו אפילו איזשהו מחקר שם שגילה לא יודע, בכיתה של 30 תלמידים 30 סוגים של תפיסות שגויות, משהו כזה. אבל בפועל כשאנחנו חוקרים דברים, כשאנחנו עושים מחקרים, אנחנו מגלים שלא כך הדבר. אנחנו מגלים שכמות התפיסות השגויות מוגבלת. כלומר, לפחות כשאני עושה את המחקרים שלי, אני רואה שברגע שאני מזהה מודלים מנטליים, תפיסות שגויות, יכולות להיות תפיסה אחת, שתי תפיסות, שלוש תפיסות, ארבע מקסימום, כן, אבל לא יותר מזה. וזה לא משנה כמה אנשים אני מתשאל. התפיסות פשוט חוזרות על עצמן. עכשיו, למה זה קורה באמת? ומה, דיססה לא צודק? מה קורה פה? למה הניגוד הזה? ההסבר שלי לפחות, אבל אני מרשה לעצמי להביא את ההסבר כי זה פורסם במאמר, כן, כתבנו מאמר, זה התפרסם, אז כאילו הקהילה המדעית קיבלה את ההסבר הזה, אז אני מרשה להביא אותו פה. אני אומר ככה, פיפרינס נוצרים על בסיס תצפיות, התנסויות וחוויות של הלומד, אוקיי? זה מה שאומר דיססה. דיססה גם מדגיש, אני עוד לא אמרתי את זה, אבל דיססה מדגיש בעבודות שלו את עקרון הגוף, שלפיו התנסויות פיזיות עם העולם, עבודת שרירים, מישוש וכדומה מתורגמים לפיפרינס. כן, כמו שוב, אני מתנסה עם העולם, הנה, אני מרים דלי, עם מים מרים דלי ריק. כתוצאה, כן, אני לומד מה זה כבד וקל. זה זיכרון שריר. זה ממש השפעה של שרירים על פעולת שריר, על חשיבה. והדבר הזה באמת קיים. הדבר הזה נקרא embodied knowledge, ידע גוף, ואנחנו עוד גם, אם נספיק, נדבר עליו. המגוון ההתנסויות הפיזיות לרוב מוכתב על ידי התרבות שבה חי הלומד, וזה כבר אני אומר, כן? וזה באמת ככה, כלומר, כמה התנסויות כבר יש לי, כן? בתור ילד. זה מאוד מאוד מוכתב על ידי התרבות שבה אני חי. למשל, והמגוון הזה הוא מוגבל, כן? אין אינסוף התנסויות בילדות. למשל, מגוון התנסויות של ילד בתקופת ימי הביניים, שונה מהותית מהתנסויות של ילד במאה ה-21, לצורך העניין, כן, דוגמה גסה, בימי ביניים ילד לומד להשתמש לא יודע מה, באיזושהי עלה, והוא לומד להשתמש בחרב אם הוא מהמעמד הגבוה, זה ההתנסות שלו. במאה ה-21 הוא לומד להשתמש בסמארטפון, וזאת ההתנסות שלו, אוקיי? לכן כאשר מדגם של אנשים מגיע מאותה תרבות, ניתן לצפות שיהיה להם מגוון דומה וסופי של פיפרינס. זה מה שאני אומר. וזה מה שאני רואה בפועל, כן? כי כמות הפיפרינס, כמות התפיסות השגויות כתוצאה, ממש פונקציה של התנסויות, של הניסיון שיש לאנשים.
הרי גם מגוון ההתנסויות הוא גם קובע את החשיבה, אין מה לעשות. כמו שאמרתי, אחד שגדל ביער, יש לו חשיבה שונה מבן אדם שגדל במדבר, כי הניסיון שונה, ידע חיים שונה. כתוצאה מגוון סופי של פיפרינס יופעל בכל קונטקסט נתון, ולכן נקבל מספר סופי של תפיסות שגויות, וזה מה שאנחנו רואים בניסוי, כמו שאמרתי. טיפול בתפיסות שגויות, וזה תכלס הכי חשוב לנו כמורים. מה אנחנו עושים כשהם מזהים תפיסה שגויה? אוקיי. אז לפי דיססה, בהבדל מהגישה המאוד חזקה של צ'יבה וסניאדו, כשמתייחסים לידע הקודם כתיאוריה ממש, כאן אנחנו אומרים סטופ. קודם כל אנחנו לא אלימים, אנחנו לא פוסלים שום דבר ולא סותרים שום דבר, כן? אם במקרה של פוזנר, של צ'ישל וסניאדו וכל המגוון הזה של חוקרים צריך לסתור תפיסה שגויה, קודם כל לזהות ולסתור אותה או לאתגר אותה ואז לשבור אותה, כמו בעצם תיאוריה מדעית שהיא שגויה, כן? כאן אני לא, סטופ, לא לסתור תפיסות שגויות, לא, הרי תפיסה שגויה מבוססת על פיסת ידע פיפרים שהיא נכונה, אז למה לשבור ידע נכון? למה להרוס אותו? אנחנו לא רוצים לפגוע בידע הנכון, מה אנחנו נעשה? אנחנו נסביר שהתפיסה נכונה בסיטואציה או טווח סיטואציות מסוים, אבל לא בסיטואציה הנדונה. עכשיו, איך אנחנו נעשה את זה? כרגיל, אנחנו נראה, אנחנו נדגים, אנחנו נסביר מדוע, כן? כלומר, כן, שוב אנחנו חוזרים לזה שאנחנו ניצור חוסר שביעות רצון מהתפיסה הקיימת. אבל שוב, אנחנו לא שוללים שום דבר, אנחנו רק מסבירים שהתפיסה הנוכחית היא נכונה לסוג מסוים של סיטואציות, אבל לא לסיטואציה שאנחנו נמצאים בה כרגע. ואז כמובן נסביר את ההסבר הנכון, נבנה את התיאוריה הנכונה וכו'. אז שוב, תנועה במהירות קבועה דורשת כוח קבוע, אנחנו כבר לא עושים את הדוגמה הזאת פעם שלישית, עכשיו אז אנחנו מסבירים שזה נכון, תלמיד יקר, אתה צודק, באמת מהירות קבועה דורשת הפעלת כוח קבוע, אבל זה נכון בסיטואציה שבה התנסית, כשהיה חיכוך. עכשיו כולנו התנסינו לדחוף עגלה בסופר, גם אני התנסיתי, כן, אני באמת חייב להפעיל כוח קבוע, ולפעמים כשהגלגלים כבר ישנים זה כוח די גדול וקשה לי. עכשיו אנחנו יכולים למשל להקצין את השפעת החיכוך, בואו נשמן את משטחי ההחלקה, בואו נשמן את המסביב, בואו נשמן את הגלגלים. מה יקרה? החיכוך יקטן, ואז הכוח שאנחנו נפעיל יהיה קטן יותר. בואו נגלגל כדור, אז השפעת החיכוך עוד יותר קטנה. עכשיו בואו נעשה, נתבונן בהחלקה על כרית אוויר. אגב היום יש את הצעצוע הזה שזה כמו סוג של בלינצ'ס כזה בצורת כדורגל, ומתחת, תחתיו יש מאווררים, ואז כן, הוא נע על כרית אוויר, אז בכלל אין שם חיכוך. אז כאשר אין חיכוך, תנועה במהירות קבועה, איזה יופי, היעדר של כוח, ואז חוק ראשון של ניוטון עובד. זהו. באותו אופן, יש עוד תפיסה שגויה שאומרת שקיים כוח צנטריפוגלי, דיברנו עליה. איך נטפל בזה על פי דיססה? אנחנו נגיד כן, תשמע, יש כוח צנטריפוגלי, MV בריבוע חלקי R למי שאוהב נוסחאות, שמושך את הגוף החוצה. עכשיו כולנו התנסינו בזה, כן? אנחנו מסובבים גוף על חבל, החבל מתוח, ולכן אני מסיק מכך שיש כוח שמושך את הגוף החוצה. למה? כי לכולנו יש ניסיון של משיכה בחבל. אני יודע שחבל מתוח, למה הוא מתוח? כי מושכים אותו לשני צדדים, שני כוחות. הווה אומר שאם חבל מתוח חייבים להיות שני כוחות שמושכים אותו לכיוונים שונים. התנסינו בזה. אבל מה? הקונטקסט פה הוא חבל מתוח, כן, אבל מה? אין מה לעשות. הידע הזה נכון, אבל הוא נכון שבאמת מותחים חבל. כאן, בסיטואציה הזאת, אין שני כוחות שמושכים את החבל. כאן יש מצב של חוק ראשון של ניוטון, שבעצם הגוף רוצה להמשיך לנוע בכל נקודה ונקודה במשיק לסיבוב, ובקו ישר במהירות קבועה עד אינסוף, אבל מה? החבל מושך אותו פנימה, ומשנה לו את כיוון המהירות בכל רגע ורגע.
ואז אנחנו גם נדגים שאין כוח צנטריפוגלי, כן? עשיתי את זה לכם בשיעור הקודם, אז אין טעם לחזור על ההדגמה, כן? נסובב מטוטלת ונשחרר. זהו. כלומר, שוב, אנחנו לא שוללים שום דבר, אנחנו לא סותרים שום דבר, אנחנו מסבירים לתלמיד שאכן, יוסילה, אתה צודק, אבל אתה צודק בסיטואציה אחת, כאן יש סיטואציה אחרת, ואז מוכיחים שזאת סיטואציה אחרת. עוד שתי דוגמאות ובזאת נסיים. כשדיברנו, ראינו תפיסה שגויה שאומרת שאטומים מתרחבים בחימום ולכן נפח הגופים גדל, כן? כשאני מחמם ברזל הוא מתרחב, למה? כי אטומים מתרחבים. עכשיו, שוב, נסביר ללומד שהתפיסה הזאת נכונה. התפיסה הזאת נכונה, כן? תחמם בלון, תחמם מים, תחמם ברזל, הוא מתרחב. אבל התפיסה הזאת נכונה לגופים המורכבים מאטומים, לגופים גדולים, כן, אבל האם היא נכונה לגבי כל אטום בעצמו? בואו נבדוק. נחזור לניסוי שעשינו בשיעור הקודם, נתקע שני מוטות בתוך נר, בתוך פרפין, ונחמם את הקצוות. איזה ייפול? הדק או עבה. מי ייפול ראשון? אם האטומים מתרחבים, הם צריכים להתרחב אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, אפרופו תהליך ישיר, כן? ואז החום אמור להגיע מקצה אחד לקצה שני בדיוק באותו הקצב, בדיוק באותו הזמן, גם במקרה של מות דג וגם במקרה של מות עבה, אבל זה לא קורה, אוקיי? ורק אז אנחנו נגיד שכן, לומד יקר, אתה צודק, אבל הידע שלך הוא פשוט לא רלוונטי לסיטואציה הנוכחית. עוד דוגמה מאוד יפה שבה ככה אני רוצה לסיים את ההרצאה הזאת, לגבי היקום שלנו, אוקיי? יש תפיסה, או יותר נכון בתפיסה הניוטונית בפיזיקה הקלאסית, התפיסה הייתה שהיקום סטטי ואינסופי בזמן ובמרחב, אוקיי? סטטי ואינסופי. ואגב זאת הייתה באמת, זה היה באמת הניגוד העיקרי בין כל הדת, מונותאיסטית שלנו, יהדות, נצרות, אסלאם, כן? לעומת כביכול המדע, כי מדע היה אומר שהיקום אינסופי בזמן ובמרחב, ואנחנו כן מאמינים, למשל אנחנו יהודים מאמינים שהיה אירוע של בריאת עולם, כלומר יש התחלה לעולם, יש התחלה ליקום. עכשיו, כל מי שאומר שהיקום סטטי ואינסופי, וככה היה נהוג לחשוב עד תחילת מאה ה-20, אומרים כן, כך זה נראה. כל הגופים לא נשארים, עכשיו תראו, בגדול, כל הגופים, סליחה יש לי פה טעות במצגת, אתה לא צריך למחוק, כן? כל הגופים נשארים במקומות שלהם, אני מסתכל מסביבי, הכל נשאר במקום, בין כל שתי נקודות, המרחק נשאר קבוע, וכך בחיי יום יום. הפיפרים הזה, ההתנסות הזאת היא נכונה, כן, כי עבור זמנים יחסית קצרים זה נכון, זה באמת נכון, אבל לעומת זאת, בואו נאתגר את התפיסה הזאת על ידי תצפית. אם היקום סטטי, מדוע לא רואים שמיים מוארים בלילה? הרי אם יש אינסוף כוכבים והיקום קיים אינסוף זמן, אור הכוכבים היה צריך להגיע לכדור הארץ והיינו אמורים לראות שמיים מוארים בלילה, כן? אבל זה לא קורה. כן? עכשיו, למה זה לא קורה? כי באמת, כי ההסבר הוא שבאמת, הרי מהירות האור היא סופית, ולכן אם היקום שלנו נברא, כן, או ממפץ גדול, או בבריאת עולם, זה לא משנה, כן, זה ממש לא משנה לפיזיקה, זה רק משנה לאמונה שלנו, הוא מתרחב, אוקיי, וזה מה שהוכיח לנו האבל ב-1929, כן, הוא ממש בנה טלסקופ, הוא הוכיח את זה, הוא ספר וראה שהיקום שלנו מתרחב, ואז יופי, אז יש כוכבים שמתרחקים מאיתנו במהירות גדולה, והאור שלנו לא מספיק להגיע אלינו, ולכן אנחנו לא רואים ממש, חלק מהכוכבים, אנחנו לא רואים אותם, ולכן עכשיו, או גם מספר הכוכבים יכול להיות סופי, זה אני לא יודע להגיד, אבל בוודאות יש כוכבים שהאור שלהם לא מגיע אלינו, כי היקום שלנו מתרחב, ולכן אנחנו רואים בלילה שמיים שחורים, עם מעט כוכבים, כי זה כוכבים שהאור שלהם כן מספיק להגיע אלינו, הספיק להגיע אלינו יותר נכון, כן? כי זה לוקח מלא זמן.
הם מאוד רחוקים. אז זה ככה לגבי יקום מתרחב. יופי חברים, אז בואו נסכם. ידע נאיבי, ראינו שלושה מודלים. במודל של צ'י ידע נאיבי מסודר בקטגוריות, והקטגוריות אורתוגונליות, לא קשורות אחת לשנייה. שינוי מושגי זה מעבר ידע בין קטגוריות. במודל של צ'י, הקטגוריות יכולות להתחבר. כן? ידע יכול להיות משוייך לכמה קטגוריות ולייצר תפיסות היברידיות. אצל דיססה לעומת זאת, ידע קודם הוא אוסף של פיסות ידע כמעט ולא קשורות או קשורות באופן חלש. ורק לימודים הופכים את הידע הזה, מסדרים אותו בסכמה. זהו חברים, תודה שהייתם איתי. אני מקווה שאנחנו פחות או יותר הבנו את שלושת הגישות העיקריות לטיבו של ידע נאיבי לתפיסות שגויות, ומכאן במפגשים הקודמים שלנו אנחנו ננתח עוד סוג אחד של תפיסות שגויות חשוב לי לדבר עליו, ונדבר על דרכים לאיתור וזיהוי תפיסות שגויות ועוד דרכים לטיפול. זהו חברים, תודה ולהתראות.